אני מלמד אפייה כבר 6 שנים, ורק עכשיו אני מתחיל לגמול את הילדים שלי, ואותי, מלחם לבן קנוי. זה הולך להיות תהליך, ואני מתחיל מלחם שאני קורא לו לחם ילדים שלב א'. צריך להבין שלחם לבן קנוי ממכר. הוא לא רעל, בואו לא נגזים, אבל מזין הוא לא. וכדי להיגמל ממנו במיוחד אצל ילדים, צריך תהליך הדרגתי. אם אני אעביר אותם ביום אחד מלחם לבן ללחם מחמצת 100% מלא, בלי סוכר, בלי שמן, בלי כלום, אני אמצא הרבה סנדוויצ'ים בפח. אז לחם ילדים שלב א' הוא השלב הראשון שלנו. לחם שרובו לבן, אבל יש בו טיפה שיפון ונבט חיטה, עם מעט סוכר, לטט ושמן, שמוציא לחם שדי דומה ללחם לבן קנוי, אבל גם קצת חושף את הילדים לטעם יותר עשיר וצבע פחות לבן. הוא גם מעט מזין יותר, והכי חשוב, נקי מחומרים משמרים, מתחלבים וכל ג'אנק אחר שדוחפים לנו במאפיות. כי בסוף, השינוי הכי גדול הוא להתחיל לאפות בבית. בשביל זה אני כאן. ואני אופה בתבנית קסטן, כי ככה הכי נוח להוריד את הקשה. ילדים, נו. כבר חודש שהלחם הזה נטחן פה בבית, ונראה לי שתכף נתקדם לשלב ב'. המתכון בתיאור. אז מי מצטרף אליי לגמילה משפחתית מלחם לבן קנוי?